אני היום כאן עם מילי, הבת שלי, ואנחנו נעשה משהו ממש קל ומגניב, ונראה דוגמה אחת למשל שאת זה עשינו לעומרין. נכון. וזה בעצם מחברת אלבום כזאת, כי בצד אחד יש תמונה ובצד אחד הוא ציור, מצייר, ואנחנו שומרים ככה את הציורים שלו. תמונה, ציור. תמונה שלו וציור. כאן הוא צייר גם על התמונה. אוקיי? תמונה, ציור. משהו שיהיה להם כזה למזכרת. אוקיי? אז זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה זה בעצם לעשות משהו כזה, שהוא יותר רחב, את רואה? ואז בעצם פותחים, עשיתי את זה בעברית כאן, פותחים, כאן אפשר לכתוב או מה שאת רוצה, וגם כאן את יכולה לכתוב, אבל את יכולה גם לשים תמונה, לכתוב תמונה, נכון? או בעצם מה שרוצים, זה יכול להיות כל דבר. אז עכשיו אנחנו נעשה משהו, הדרכה, למשהו ממש דומה, שיכול להיות גם לאלבום, גם לפנקס, גם מחברת, גם יומן, מה שאנחנו רוצות, כן? כל אחד מחליט. כל הדבר. בדיוק, כל דבר. כל אחד מחליט מה בא לו. מה יותר נוח. אז מה אנחנו צריכות? בעצם לקחת דף, אני אעשה אחד, את תעשי את השאר, אוקיי? אנחנו נחתוך את כל הדפים שיהיו על 6, אוקיי? אנחנו מסתכלים כאן, את רואה? שזה על 6, בדיוק, ושזה ישר, כי הטרימר הזה לא הכי ישר. אוקיי? ואני מסתכלת שזה ישר. וחותכת את כולם, שיהיה לנו בעצם עכשיו, מכל דף כזה, יצא לנו 4 מרובעים. נכון? אז יש כאן אחד, וכאן עוד אחד. ועכשיו את עושה את השאר. בעצם יצאו לנו 12 חתיכות, נכון? של 6. טוב, אז בעצם קיבלנו עכשיו 12 כאלה, נכון? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. אז יש פה 12. יפה. אז את מקבלת 6. 3, 4, 5, 6, נכון? ולי יש 6. מה שאנחנו עכשיו עושות, לוקחות חתיכה, נכון? שאחת החתיכות שחתכנו. ואנחנו חורצות פה, בחצי, תסתכלי. מה? זה החצי. אוקיי. אוקיי? בעצם את עושה לך קו כזה, נכון? בכולם. אני עושה בשלי. רואה? עכשיו תורך. כן, זה אמור להיות ככה. אוקיי? את שמה לב שזה מיושר ככה, ומהחצי מחזיקה חזק שזה לא יזוז. שיט. לא נורא. ככה. את רואה? כן. עד הסוף. תחזיקי כאילו פה למעלה, ואז תוכלי בעצם להמשיך את הקו. תתחילי מלמעלה שוב. כן. יופי, אבל חכי רגע, חכי ריית. מה? לא, זה בסדר גמור, אבל תסתכלי, לא ככה. ככה. מהצד, לא מלמעלה, כי אחרי זה יקרא את זה. מהצד. סבבוש? כן. יאללה, יש לך אחד. יפה. אוקיי, אז עשית את כולם? כן. בואי נראה. לוקחות בעצם, את לוקחת את כל הדפים שקיפלת אותם, נכון? כן. ועכשיו את מקפלת את זה. אנחנו עכשיו בוחרות את הדפים המדוגמים שאותם אנחנו רוצות להדביק
היומן שלנו. הדפים הם מתוך סטאק שרכשנו באמזון. אנחנו בוחרות 3 דפים וחותכות אותם, בעצם אנחנו רוצות לקבל 12 חתיכות בגודל של 5 ו3 שמיניות על 5 ו7 שמיניות. על השלב הזה אפשר לדלג, אנחנו בחרנו לדסטרס את הדפים כדי לתת לזה קצת צבע בקצוות, אבל באמת זה משהו שאפשר לדלג עליו וזה לא ממש חובה. בשלב הזה אני מחליטה להשתמש בניט ובחוט כדי ליצור סוגר למחברת שאני מכינה. אחרי שהסגירה של המחברת כבר מוכנה, אני ממרקרת על הלשונית בעזרת סרגל באינץ' 1, ב3 אינץ' וב5 אינץ'. אני ממרקרת את זה כדי שאני אדע איפה לפנצ'ץ', איפה לחורר 3 חורים. אני נעזרת בשני התווים כדי שהדפים לא יזוזו בזמן החירור, ואז מחוררת. אחרי שיש לי כבר את 3 חורים שרציתי, אני בוחרת 3 סיכות מתפצלות. אני בוחרת כאן להשתמש בסיכות ורודות, אבל אפשר להשתמש באיזה סוג שרוצים. ובעצם ברגע שאני מכניסה את הסיכות המתפצלות לתוך החורים, זה מה שיחזיק לי את כל המחברת. זהו, ברגע שבעצם כבר סוגרים את המחברת עם הסיכות, אפשר לדפדף במחברת רגיל ולכתוב משני הצדדים, להדביק תמונות או כל מה שרוצים. יופי, אז עכשיו אנחנו נעבור להילי ונראה איך היא מקשטת את המחברת שלה ומה היא בחרה לעשות עם המחברת יומן שהיא הכינה. אז כמו שאתם רואים בעצם, אני עשיתי 2 עיגולים גדולים בעזרת דיו, שבאחד מהם כתוב חיבוק ונסיקה, בעיגול השני כתבתי את השם שלי, הילי קהלו, והוספתי 2 עיגולים קטנים מסביב, ואני ממשיכה להוסיף קווים מסביב לעיגול, ולמטה הוספתי עיגולים קטנים בשורה ליד העיגולים, הוספתי לב. אז עברתי לדף השני שלי
שם עשיתי פסים עם טוש שחור. בכל 3 שורות עשיתי רווח גדול יותר. בשורה האחרונה, כמו שאתם רואים, עשיתי שורה אחת. בצבע ורוד כתבתי מלכת היופי. עם צבע ורוד אחר עשיתי נקודות מסביב. בדף הבא ציירתי לב והדגשתי אותו בטוש שחור. אחרי זה ציירתי קווים דלים. הוספתי 2 פרחים בקצה הצוות. בדף הבא עם הסרגל יצרתי 2 טורים. ובצדדים הוספתי חצים. אז בדף הזה ציירתי 2 סולמיות בשתי הקצוות של הדף. הדגשתי אותם בשחור והוספתי שורות כתיבה ארוכות. אפשר לראות את כל הדפים במחברת שלי. כמובן שאוסיף עוד תמונות ואכתוב דברים וגם לקשט מדבקות. זו המחברת שאמא שלי עשתה, והמחברות האחרות שראינו בהתחלה. מקוות שאהבתם את ההדרכה שלנו. תירשמו לערוץ, תפעילו את כפתור הפעמון, תעשו לייק לסרטון, תרשמו תגובות. ביי יוש!